ושאנחנו חייבים תודה לעורכת דין מורן צמון, זה שהיא מקימה בימים אלה ועדה בלשכת עורכי הדין לטיפול בנושא של תלונות שווא, והיא הראשונה להרים את הכפיים. ואני רק הסגנית יושבת ראש. זה הרבה מאוד. זה אומר שסוף סוף בלשכת עורכי הדין יש הכרה מפורשת לתופעה הזאת שמתנהלות תלונות שהן תלונות שאינן אמת בכל הנושא הזה של אלימות במשפחה, ורק ההכרה לבד, לפני שהם גם יגיעו לכל הנושא של הצעות החוק ושל הדיונים, רק זה כבר הישג אדיר. וזו ועדה שתפעל בשיתוף פעולה עם משטרת ישראל, ומבקשת מתוך רצון... שאלה לפנות אליכם. כן, אפשר לפנות. קודם כל כן, אפשר לפנות כדי שנוכל למגר, אני אמסור אחרי זה, אבל... אני כן, גם הפורום עצמו. זהו, אני נמצאת גם בפורום של אלף זהבה בפייסבוק, אבל בלי שום קשר אפשר להשאיר לי הודעות ב-03-696-6060, זה המשרד, ואני אשתדל להעביר את כל הפניות שיהיו, אחרי שאנחנו נוכל לארגן אותם ולבדוק אותם. 03-696-6060